זה אלים. הוא ממש מסוכן. לא, הוא תירוף מסך, נותנים לו אישור. בוקר טוב חברים. יום שני, טבילה 66 מתוך 100. בואו, אנחנו מתקדמים באתגר, אבל תקשיבו, תקשיבו טוב. טיק טוק החליטה להסיר לי את כל הסרטונים של אמבט את הקרח בתואנה שאני מפר את ההנחיות, שאני עושה פעולה מסוכנת שמסיתה לאלימות. אני מסית לאלימות. טיק טוק, כמה צביעו, תגלו בטיק טוק, רבע שעה, מה אתם לא תראו שם? הריסות, מבנים נופלים, אנשים מתרסקים, ההוא מרים גלגל באופנוע, תאונות דרכים, אנשים נרדמים על ההגה, קפיצת בנג'י שהחוט נקרע, צניחה חופשית בלי המצנח, חרבו דרבו של העולמות. ואני, פעילות אלימה שמסיתה לאלימות. אני היה... הלאה, כשמעתם את הגונג, זה מסית לאלימות. בכל אופן, שלחתי להם ערעור, שלחתי להם גם הודעות, והם החזירו את הסרטונים, אממה, אבל משתיקים לי את העמוד. מה שאומר שרוב הסיכויים שלא תראו את הסרטון הזה. אז אם אתם רואים את הסרטון הזה, תעשו לייק, תנו איזה תגובה, רק שלי יהיה לזה תנופה. אני חייב לציין שזה ביאס אותי. ואז נזכרתי, אני עושה את האתגר הזה לא בשביל טיק טוק, אני עושה את האתגר הזה בשבילי, וגם בשבילכם. דרך האתגר אני עומד על התחייבות ועל משמעת, על לקום כל בוקר ולעשות את הדבר שאני רוצה. אני עומד לערוך ולצלם ולכתוב ולתקשר את עצמי מולכם. צור, אתם לא רואים את הסרטונים האלה בטיק טוק, אני נמצא ברשת האחרת, אצל הפילגש, זאת עם הסטורי. טמפרטורת המים, מעלה נקודה 2. אנחנו ניכנס לארבע דקות לתוך הקרח ולחשוב טוב טוב איך אנחנו ממשיכים באתגר למרות כל האתגר שמסביב. אתם שמעתם את הגונג המסוכן? אתם שמעתם את הגונג המסוכן? לו לו לו.